היום בארץ חפר אנחנו פוגשים את פרופסור עמיחי מזר לשיחה על השאלה שמלווה כמעט כל חפירה בארץ ישראל. מה היחס בין המקרא לבין הממצא הארכיאולוגי? פרופסור מזר רואה את עצמו כשריד אחרון למי שעדיין חושב שממלכת דוד ושלמה התקיימה ממש כמו שכתוב בסיפור המקראי. פרופסור מזר יחזיר אל השולחן את העדויות המצטברות ואת הממצאים העדכניים שפותחים מחדש דיון שרק לפני רגע חשבנו שיוכרע. בארץ כמו שלנו, שהתנ"ך תופס מקום כל כך חשוב, וזה הטקסט העיקרי שיש לנו לגבי מה שנקרא תקופת המקרא, אי אפשר לנהל פה מחקר ארכיאולוגי של התקופות האלה בלי להתייחס לטקסט. בדיוק כמו שבאיטליה או ביוון, את לא תחפרי בלי להתייחס לטקסטים הקלאסיים, וגם שם יש בעיות לא קטנות, כן? וגם בארצות אחרות, בסין ועוד, הארכיאולוגיה והטקסט תמיד עומדים אחד מול השני, וככל שאנחנו הולכים אחורה בזמן, הבעייתיות בדבר הקורלציה בין הטקסט והארכיאולוגיה היא גדולה. ואנחנו רואים בשנים האחרונות שיותר ויותר הארכיאולוגיה תופסת מקום חשוב ככלי לבדיקת, נקרא לזה האותנטיות או העתיקות של מקורות ושל מסורות שהשתמרו בטקסט. אני חושבת, איך שאתה מציג את זה, אפשר להגיד באופן כמעט, כמו שאמרת, מובן מאליו, שיש את הטקסט והארכיאולוגיה כל הזמן ביחס אליו, עם מה שכתוב מוכח או לא מוכח, מאומת או לא מאומת, נכון? זה בעצם כמעט במובהק זה מה שקורה. ברור, ברור. אלא מה? שהיו שנים רבות מאוד, שבהן חלק גדול מהארכיאולוגים, האמריקאים למשל שעבדו בארץ, חלק מהאירופאים, חלק מהישראלים, היו מאוד מאוד צמודים לטקסט, נגיד קיבלו את הטקסט כפי שהוא. הביקורתיות שהתפתחה עוד בגרמניה במאה ה-19 לא כל כך הגיעה למחוזות האלה. נגיד הפרוטסטנטים בארצות הברית, האסכולה של וויליאם אולברייט, שהיה אחד מגדולי הארכיאולוגים שפעלו בארץ, הארכיאולוגים וחוקרי תנ"ך. וגם בארץ, המורים שלי באוניברסיטה העברית ועוד, קיבלו את הטקסט המקראי כמעט כפי שהוא. וככה אני גם גדלתי על המסורות האלה בשנות ה-60 וה-70, אם נלך עד סוף שנות ה-80 נאמר, המסורות המקראיות התקבלו כפי שהן כמעט, והארכיאולוגיה כאילו הוסיפה להם מימד של אילוסטרציה. פני עולם המקרא, את זוכרת, היו 4 כרכים כאלה שיצאו, הארכיאולוגיה משמשת שם לאיור הטקסט המקראי. אבל כבר בשנות ה-80 אנחנו ידענו שחלק גדול מהטקסטים הקדומים, סיפורי האבות, סיפורי כיבוש הארץ, הם לא רק שלא מוכחים על ידי הממצא הארכיאולוגי, אלא חלק מהם מוכחשים על ידי הממצא הארכיאולוגי. אני הוצאתי ספר כללי על הארכיאולוגיה של ארץ ישראל ב-1990, ושם כבר האבות וכיבוש הארץ כבר לא היו קיימים כאירועים היסטוריים. הוויכוחים מתחילים על התקופות הבאות, תקופת השופטים והממלכה המאוחדת, מה שנקרא, ימי שאול, דוד, שלמה. אז תכף, כדי להבין למה הוויכוח מתמקד בתקופה הזאת שהזכרת, השופטים וראשית הממלכה המאוחדת, כי אתה אומר, בתקופות הקדומות יותר, האבות וכיבוש הארץ, וזה כבר היום ברור שלא. ובתקופות המאוחרות לזה, החל מהמאה התשיעית או השמינית לפני הספירה, שם בעצם אנחנו כבר יודעים שכן, כי יש מקורות חוץ מקראיים, שנותנים לנו עוד עדויות לכך שמה שכתוב קרה במציאות. וככה אנחנו נשארים בעצם עם נקודה בזמן ובמרחב, שזה פחות או יותר המאה ה-11 והעשירית לפני הספירה, שעיקר המחלוקת או סימני השאלה מתמקדים בתקופה הזאת, נכון? נכון. למה? וגם יש שאלה נוספת גדולה מאוד, והיא, מה זה עם ישראל, או מה זה ישראל בכלל? או מהו ישראל לעומת יהודה. הרבה כותבים על כך בשנים האחרונות, איך נוצר הגוף הזה שנקרא ישראל, מתי הישראלים ראו את עצמם כישראלים, וכמובן הדבר המרכזי הוא הדת הזאת, האל של אלוהי ישראל, מאיפה הוא הגיע, מתי הוא הגיע, מתי הוא התקבל. דרך אגב, אחד הדברים החשובים והמעניינים לזכור, שגם יהודה וגם ישראל, שתי ישויות נפרדות מאוד במחקר היום,
לשתיהן יש אותו אל, כן, אותו אלוהי ישראל. אז מתי כל זה קרה? ואיך זה קרה? וזאת שאלתית, שאלה גדולה מאוד, שכותבים עליה הרבה. היא שאלה שאלתית גם במובן התיאולוגי ולאנשים שנורא עוסקים בשאלה של אמיתות המקרא, והיא גם כאילו שאלה בקונטקסט של השיחה שקיימנו אותה עד עכשיו, של הממשקים בין שני הצירים האלה. אבל היא גם שאלה פוליטית חשובה, כי יש פה בעצם, אם אנחנו הולכים ומתמקדים בשאלה הזאת, על המאה ה-11 והעשירית, יש פה שאלה מאוד מאוד רצינית, והיא, אם אני אנסח אותה ככה באיזה, האם היינו מאוחדים והתפצלנו, או שתמיד היינו מפוצלים, ודווקא בשנים האחרונות התאחדנו. וזאת בעצם התמצית של השאלה, האם אי פעם הייתה ממלכה מאוחדת, שבראשה עמד דוד, ואחר כך שלמה, ובגלל נסיבות פנים לאומיות, קרה מה שקרה והתפצלנו, וזה החטא הקדמון שלנו כעם, או שזה מיתוס וזה מעולם לא היה, ותמיד היינו שתי ישויות, ישראל ויהודה, והפנטזיה הזאת לחזור לאיזה make America great again כזה, היא לא באמת הייתה. אוקיי, את ניסחת את זה מצוין. אז מה התשובה? והתשובה, אין תשובה חד משמעית. אני רק יכול להגיד לך, טרנדס, יש מה שנקרא הלכי רוח של החוקרים, שהם גם לא כל כך יורדים לעם, כי בעיני עם ישראל של היום, דוד ושלמה, לא תקחי אותם מהמסורות העממיות. אבל במחקר, בספרות המחקרית, אנחנו בהחלט רואים כפירה. כפירה בקיום של ממלכה מאוחדת במאה העשירית. כלומר, כפירה ברעיון שדוד איחד תחת שלטונו שטחים טריטוריאליים גדולים בארץ ישראל. גם את יהודה, גם את ישראל, ואפילו עד הצפון, עד נגיד אזור עמק החולה וכו', שזוהי המסורת המקראית. דרך אגב, המסורת המקראית, זה מעניין, מוציאה מכלל המסגרת הזאת של ממלכת דוד את פלשת. פלשת, זאת גם, זה מתאים מאוד למציאות ההיסטורית, לא כלולה בממלכת דוד. ושלמה כמובן... שפלשת זה מה? זה עזה. זה ערי הפלישתים, גת, עקרון, שמגיעות עד גבולות השפלה, עד גבולות שפלת יהודה, אשדוד, אשקלון ועזה שלא נחפרה, אבל אנחנו יודעים יפה מאוד על ארבעת האחרות מהממצא הארכיאולוגי, הן באמת היו מאוד מאוד חשובות, בעיקר גת, שהייתה העיר הכי גדולה במאה העשירית לפני הספירה באזור שלנו. אז באמת השאלה נשאלת, האם הסיפור המקראי הזה הוא מבוסס על מציאות היסטורית, כן או לא? אז אני אומר שוב, מרבית החוקרים, בוא נאמר, משנות ה-90 המוקדמות, כלומר ב-35 שנה האחרונות, זה נוצר כמעט קונסנזוס, שמבטלים את הממלכה המאוחדת כישות היסטורית. אני אולי אחד האחרונים, הרליקס האחרון שיושב מולך, שעדיין מאמין בקיומה של ממלכה כזאת, אבל אני אומר בפירוש שאנחנו לא יכולים להוכיח את זה בצורה חד משמעית, אלא אנחנו צריכים להיעזר בכל מיני תיאוריות והגבלות אנתרופולוגיות, על מנת לטעון שדבר כזה יכול היה להיות. אוקיי, אז בואו... יש גם בעיה... אוקיי, בסדר, תמשיך. אז בואו ננסה באמת לגעת בשיקולים לכאן ולכאן, בגלל שכמו שאמרת, זה כבר עשרות שנים שהוויכוח הזה מתנהל. חשבנו שהוא הוכרע, חשבנו שכבר, כמו שאמרת, יש איזה קונצנזוס שבעצם לא הייתה. שהיה איזה משהו, שדוד היה אולי סוג של מנהיג מקומי, כמו איזה אהוד בן גרה, או אולי גדעון, כן? מנהיג מקומי, שבטי. זה כבר כמעט הוכרע, ופתאום יש איזה נסיגה, ורגע, אולי בכל זאת יש מחלוקת. אז בואו ננסה לראות מה הו"בים האלה שאנחנו יכולים להיאחז בהם, ואולי הו"ב הראשון או העוגן הראשון, אולי כתובת אלדן, שמזכירה את בית דוד, לא? כן, כתובת תל דן, ואולי גם הכתובת מתל דן, כתובת ארמית, של כנראה חזאל, מלך ארם דמשק, שהוא מציב כתובת ניצחון בשער העיר דן, שם הוא מספר על מלחמתו נגד מלכי ישראל, כנראה אחזיה, יהורם ויהוא, ואחזיה כנראה מלך יהודה, השמות לא השתמרו, יש לנו רק שתי אותיות מכל מלך, אבל השם ישראל משתמר, דרך אגב, זה אחת הפעמים הבודדות שהשם ישראל מופיע במאה התשיעית, לאחר שקודם הוא הופיע רק פעם אחת
במקור מחוץ לתנ"ך, זאת כתובת מרנפתח, 300 שנה קודם לכן. מלך ישראל, ויהודה מופיעה תחת השם בית דוד, בית תף ד' ו' ד'. ייתכן מאוד, לפי שני חוקרים צרפתיים, שגם בכתובת מישה, הסטלה הגדולה של מישה מלך מואב, שנמצאה בדיבון, ונמצאת היום בלובר בפריז, אולי גם שם מופיע השם בית דוד, יש על כך ויכוח. עכשיו, מה זה אומר השם בית דוד? זה שם של שושלת. דרך אגב, היה מקובל במזרח הקדום לקרוא את הממלכה על שם מייסד השושלת. למשל, ממלכת ישראל נזכרת בכתובות האשוריות כבית עומרי. זה דבר מקובל, אפילו שבתקופה שכבר בית עומרי לא היה קיים. אז לכאורה, אם יש לנו כתובת שמדברת על בית דוד, לכאורה, אנחנו יכולים ללמוד מזה שיש שושלת. אז אני חושב שאין ספק שדוד כמייסד השושלת היה מוכר, אנחנו נמצאים בערך 150 שנה לאחר ימי דוד בתקופת כתובת תל דן. כלומר, כ-150 שנה לאחר ימי דוד, הוכר על ידי הסופר של חזאל מלך דמשק, שממלכת יהודה נשלטת על ידי בית דוד, שושלת בית דוד. זה עדיין לא אומר לנו מה הייתה עוצמתו של אותו דוד. זה רק אומר לנו שכנראה הוא היה דמות היסטורית. שהיה איש כזה, ושגם הוא לא היה איזה מנהיג לא חשוב מקומי, אני לא בטוחה שבלי לפגוע בעתניאל בן כנז, שהשם שלו מופיע באיזה כתובת של איזה אימפרטור מהאזור. אז זה שהשם של דוד מוזכר, זה בכל זאת אומר שהוא היה איזה דמות חשובה. הוא היה מייסד שושלת. מייסד שושלת. מייסד שושלת, זה דבר מאוד חשוב. עכשיו השאלה, מה הייתה עוצמתו בימיו? שאלה אחת. שאלה שנייה, מה הסיפור על שלמה? שלמה לא נזכר בשום מקור מחוץ לתנ"ך. גם דוד, זה רק פעם אחת. ואנחנו עוד לא גילינו את שמו של שלמה מחוץ לתנ"ך, והסיפורים על שלמה בתנ"ך הם באמת פנטסטיים. כל הסיפור על הזהב והעושר והעוצמה. וגבולות האימפריה. גבולות האימפריה הם בערך כמו של דוד, הוא לא מרחיב. שלמה הוא לא מלך לוחם. המלך הלוחם לפי התנ"ך הוא דוד. הוא זה שקבע את הגבולות. אבל שלמה, מיוחסים עליו כל מיני סיפורים מופלאים, על הארמון הנפלא שהוא בנה, המקדש המופלא שהוא בנה, הקשרים עם מלכת שבא וכל הדברים האלה. והשאלה היא, מה מכל זה הוא היסטורי, נכון? בסדר, אז היה דוד. אבל מה זה אומר על השאלה, האם דוד הזה עמד בראשה של ממלכה מאוחדת, שתחתיו, שבירתה ירושלים לצורך העניין, ושלטה פה בכל השבטים שפעם היו פה שבטים, והתאחדו לכדי ממלכה אחת. אוקיי, אז זאת שאלת $30,000. רוב החוקרים היום, אם תפתחי את הספרי ההיסטוריה שנכתבו בשנים האחרונות, או שוללים בכלל את ההיסטוריה של דוד, או מצמצמים את תחום שלטונו לתחום מאוד מצומצם באזור ירושלים, ואולי ממלכת אזור בנימין, שמצפון לירושלים, ויש כאלה שמושכים אותו עד לשפלה, נגיד חיר בית קייפה, אבל לא יותר מזה. כלומר, זו הייתה טריטוריה מאוד מצומצמת, איזה מין שייך כזה, איזה מין שליט שבטי, שיושב בירושלים, עם כל מה שיש לנו בירושלים, המבנה המדורג והביצור הגדול וכו', אבל הטריטוריה שהוא שולט בה היא מאוד מצומצמת, ללא שום קשר למה שמתואר בתנ"ך. אפשרות אחרת, שהועלתה על ידי חוקר, למשל, שאולי מדובר על מחלקה, על חברה נוודית. חברה נוודית שאנחנו לא רואים את השרידים הארכיאולוגיים שלה בשטח, שהם חיו באוהלים, ואז מדובר פה על איזושהי חברה שבטית, שבראשה עומדים מנהיגים שבטיים, ושדוד הצליח להשתלט על השבטים האלה, על טריטוריה שיכולה להיות נרחבת הרבה יותר. ארז בן יוסף הציע את התיאוריה הזאת. אפשרות אחרת שאני רוצה להציע, היא אפשרות שלוקחת בחשבון את העובדה שאנחנו נמצאים בתקופה של פער מאוד גדול. המאה העשירית היא תקופה של פער מאוד גדול. אנחנו יודעים שלמשל, קודם כל לא הייתה שום אימפריה ששלטה בארץ, מאז התמוטטות האימפריה המצרית ועד עלייתה של האימפריה האשורית. לא היה פה שום כוח אימפריאלי חיצוני. ב', הממלכות הטריטוריאליות האלה שאנחנו מכירים, עמון, מואב, אדום, היו ממש בהתחלת ההתפתחות שלהם. למשל על אדום אנחנו חושבים היום שאולי היא הייתה אותה ממלכה שבטית שפעלה בערבה ועסקה בהפקת נחושת. על ישראל אנחנו לא יודעים כמעט כלום במאה העשירית.
לא רק זה, אלא ערים של היישובים המרכזיים של תקופת השופטים, למשל שכם בהר, שילה, חרבו בסוף המאה ה-11. מגידו חרבה סביב 1000 לפני הספירה, ואין המשכיות, יש פער של עשרות שנים עד לשיקומה בתקופת המלוכה. זאת אומרת, יש לנו כאן עשרות שנים, כמעט 100 שנה, של איזשהו פער עצום בכל המבנה הגיאופוליטי של ארץ ישראל. ולפער הזה, אני חושב, נכנס דוד. כלומר, ייתכן מאוד שיש לנו כאן מנהיג כריזמטי, בעל יכולות גדולות, שהצליח למשך פרק זמן קצר לאחד שבטים שהמבנה המרכזי שלהם הוא מבנה שבטי, מבנה של קרבת דם, של מנהיגות שבטית. ייתכן מאוד שהוא הצליח לאחד אותם למשך פרק זמן מסוים, נגד אויבים משותפים, למשל הפלישתים במערב, שהיו אויב מאוד מאוד חזק, ממלכת גת במיוחד, שידועה לנו בדיוק מהתקופה הזאת. אדום בדרום אולי, גם כן תופסת איזשהו מקום. וייתכן מאוד שהוא יצר איזשהו גוף פוליטי קצר ימים. בדיוק. מדובר על תקופה קצרה מאוד. התנ"ך נותן לו 40 שנה, 40 שנה זה אומר שהתנ"ך לא ידע כמה שנים דוד מלך, כי זה מספר טיפולוגי, מספר מאוד כללי. הוא הדין לגבי שלמה, גם הוא 40 שנה. ובמשך פרק זמן קצר ייתכן שנוצר מין דבר כזה. אנחנו דרך אגב מכירים לזה הגבלות בעולם העתיק, במקומות שונים, כן? למשל במסופוטמיה הקדומה, בתקופת הברונזה התיכונה, מלך בשם שמשי עדד הקים ממלכה גדולה, ממוצא שבטי הוא היה, שמי מערבי, ואחר כך היא התפצלה. היו ממלכות כאלה, אפילו אנחנו מכירים בימי הביניים, את ממלכת המונגולים של צ'ינגיס חאן, שהתפצלה, הייתה שלטה לא רק, שלטה על אזור טריטוריאלי קצת יותר גדול מארץ ישראל. וגם לא השאירה אחריה כלום. בין כלום. שנחאי לבין בודפשט, ולא השאירה שום דבר. ארץ ישראל סך הכל היא כלום, היא ממש, תסתכלו על המפה של המזרח התיכון, היא טריטוריה קטנה מאוד. ולכן לדעתי ייתכן מצב שגם עם כל הבעייתיות שיש בכך, מירושלים הקטנה הזאת, שאנחנו מוצאים בה ביצור עצום, מבנה ענק, לפי דעתי הגדול ביותר בתקופה הזאת, במאה העשירית, הצליח אדם כמו דוד ליצור איזושהי מערכת שלטון ששלטה על טריטוריה גדולה יותר, אני לא יודע כמה, לא יודע אם הוא כוללת את עמק יזרעאל למשל, או את עמק החולה. אבל מה היא כן כוללת, לצורך העניין מבחינתך? היא יכולה לכלול את כל ההר המרכזי לדוגמה, אולי בקעת הירדן, אינני יודע. ושזה השאיר מורשת, זיכרון היסטורי שאותו אנחנו מוצאים במקרא. הרי המקרא נכתב מאות שנים יותר מאוחר, ומסורות עברו בעל פה, ובסופו של דבר התגבשו למה שהתגבשו. זאת אומרת, אתה אומר, אתה מציג איזושהי עמדת ביניים, אתה אומר, דוד היה מנהיג כריזמטי סליחה על הביטוי, אבל הבליח לרגע, הצליח לאחד את כל השבטים פה לאיזשהו שלטון קצת יותר משמעותי, אבל קצר מועד, אבל מה שכן, הוא הותיר חותם, והוא הותיר איזשהו מורשת שנשארה לאורך הדורות. כן, אני חושב, זה הפתרון שלי, אבל הוא פתרון שהוא יותר מרחיב מהפתרון המינימליסטי, המצומצם, שמצמצם את ממלכת דוד לאזור ירושלים גרדה, ירושלים פלוס מינוס. אני חושב שיכול להיות מצב, אבל אני לא יכול להוכיח את זה ארכיאולוגית. אין לי שום אפשרות להוכיח את התזה הזאת בצורה ארכיאולוגית. ובכל זאת, אתה הזכרת קודם שהמחלוקת הזאת כמעט כבר הוכרעה, שדוד לא באמת היה, ושלא הייתה ממלכה מאוחדת, ושזה היה משהו הרבה יותר שולי וקטן, ובשנים האחרונות יש כל מיני גילויים שמחזירים אותנו אחורה לצורך העניין, ואומרים, רגע, יכול להיות שכן היה פה משהו. אז בואו ננסה בקצרה לנעוץ את החידושים האלה, שבכל זאת מחזירים את השאלה לשולחן. כן, זה נכון, הם מעטים, הם מאוד מעטים, אבל בכל זאת חזקים לדעתי. ניקח את תקופת שלמה. שלמה מתואר כמו שהוא מתואר, כמו שאמרנו, מין מלך מופלא כזה, שיודע לדבר אל חיות ואל הציפורים והדגים, משהו יוצא מהכלל. אבל יש פסוק אחד שהוא נראה יותר ריאלי, וזה הפסוק שמדבר על הבנייה במלכים א', הסיפור שמדבר על שלמה כבנאי. הוא בונה ערים, והתנ"ך נותן לנו שמות של ערים, חצור, מגידו, גזר, תמר ובעלת. אנחנו לא יודעים על תמר ובעלת כמעט כלום, אבל גזר, חצור ומגידו הם מקומות קיימים. נחפרו. כן. בשנות ה-60, יגאל ידין, המורה שלי, בעקבות החפירות בחצור, שם הוא גילה שער,
של 6 תאים, שער מאוד יפה וחומת סוגרים כזאת, שהוא תארך אותם למאה העשירית, ייחס אותם לשלמה. הוא בדק את הממצא במגידו, שם גם כן יש לנו שער, הוא גם חפר במגידו וחשב שהוא חפר גם חומת סוגרים, זה כנראה לא נכון, ואת השער במגידו הוא גם כן ייחס לאותה תקופה למאה העשירית. ואחר כך הוא בדק את חפירות גזר, גזר יש פרסום מ-1910 של חופר בריטי בשם סטיוארט מקליסטר. מקליסטר מפרסם איזשהו בניין שהוא חשב שהוא מצודה הלניסטית בתקופת החשמונאים, אבל ידין ראה שם את אותה תוכנית של שער, כמו במגידו וכמו בחצור. יותר מאוחר באה המשלחת האמריקאית, חפרה, מצאה את האגף השני, היום עומד השער הזה נהדר בגזר, והאמריקאים שחפרו שם, ביבר ואחרים, תיארכו אותו למאה העשירית. נוצרה פרדיגמה. יש לנו 3 שערים מימי שלמה, גזר, חצור, מגידו, הוכחה ששלמה בנה את המבנים האלה, היה לו אדריכל, בלופרינט, שערים באותה תוכנית, נהדר. וגם יש לנו סוג של אימפריה, זאת אומרת, יש לנו את גזר עד מגידו וחצור, זה בכל זאת... המונח אימפריה... זה לא ירושלים, זה לא משהו מקומי, גזר עד מגידו וחצור. זה כל ארץ ישראל, עד עמק החולה. כן. יפה, עברו שנים, הגיעו שנות ה-80, והתחילה כמובן במדע, אנחנו הרי חיים על פרדיגמות ושלילת הפרדיגמות. ואז באה שלילה של הפרדיגמה הזאת, והתחילו מחקרים ששללו את הסיפור הזה, ותיארכו, למשל המשלחת שעובדת במגידו בראשות ישראל פינקלשטיין ואחרים, הם תיארכו את שער מגידו בכלל המאה השמינית, 200 שנה אחרי שלמה. ופינקלשטיין למשל כתב שהשער בחצור הוא מהמאה התשיעית, ובגזר הוא מהמאה התשיעית. וזה עבר למחקר ומתגלגל במחקר כבר 25 שנה. והנה בשנים האחרונות חזרה משלחת אמריקאית ישראלית לחפור בגזר. הם חפרו ליד השער, מבנים ציבוריים גדולים, משמעותיים, צמודים לשער הזה. מצאו שם 2 שכבות יישוב, ומצאו שם גרעינים של תבואה או גרעיני זיתים, שתיארכו אותם בעזרת פחמן 14. אנחנו היום עובדים הרבה מאוד בתיארוך בעזרת פחמן 14. ולאחרונה, ממש לפני מספר חודשים, התפרסם מאמר, שבו הם הציגו את התאריכים האלה, והסתבר שהם כולם בתוך המאה העשירית, והם בכלל לא עוברים למאה התשיעית לפני הספירה. שזו דרמה גדולה. שזו דרמה גדולה, זה כאילו מתארך את השער, אמנם התאריכים הם לא מתוך מבנה השער, אלא ממבנה צמוד אליו, אבל זה מאוד משכנע שהמבנה הזה הוא בין תקופת השער. ואז יוצא שהשער הזה הוא מימי שלמה, במאה העשירית, נאמר כך. חצור, גם כן, החפירות חודשו, האוניברסיטה העברית בהנהלת איגור קריימרמן, חופרים בחצור, וגם שם, ממש בזמן האחרון, הם מדדו בדיקות פחמן 14 מגרעינים שנמצאו על השער, על הרצפה הקדומה ביותר של מבנה שמתייחס כנראה אל השער, כך לפי החופר. וזה עדיין לא פורסם בכתב, אבל ניתנו 2 הרצאות של אותו החופר בשנה האחרונה, והוא הציג תאריכים מן המאה העשירית ברצפה הזאת. וגם במגידו חל שינוי. משלחת מגידו חפרה בשער בשנים האחרונות, וכמסקנה מהחפירות שלהם, הם הזיזו אותו 100 שנה אחורה, במקום תקופת ירבעם השני או המאה השמינית, לימי אחאב. כ-50 שנה מאוחר לשלמה, אני עוד לא בטוח לגמרי מה קורה במגידו, ויכול להיות שגם שם יהיו שינויים. כלומר, אנחנו רואים פה שינויים בתגליות, תכלס, בממצאים עצמם. במידה רבה, דווקא עם התקדמות הכלים המדעיים שעומדים לרשות הארכיאולוגים, יש יכולת להכריע ולתת תשובות לדברים, ואתה מתאר פה תהליך מאוד דרמטי של ידין, שאולי הייתה לו איזושהי אידיאולוגיה, והייתה לו איזשהו סוג של אג'נדה, ואז איזושהי התרחקות מזה, ועכשיו פתאום דווקא הכלים המדעיים מחזירים אחורה למסקנות של ידין. זה נכון, אבל הם מחזירים בערבון מוגבל. כלומר, צריך לקחת בחשבון שאנחנו עדיין, זה התחלה, זה תגליות בודדות פה ושם. ונחזור רגע לירושלים. כן. בירושלים יש לנו עוד נושא מאוד חשוב, וזה עניין הר הבית והאופל. המונח אופל, אנחנו לא יודעים בדיוק אם זה בדיוק האופל המקראי, אבל זה המדרון שמתחת לאל אקסה, המדרון שמחבר את הר הבית עם עיר דוד. באזור הזה חפר הדוד שלי, בנימין מזר, בשנות ה-60 וה-70 וה-80, 60 ו-70, ובשנים האחרונות חפרה שם אלת מזר, שנפטרה לא מכבר,
כולכם... זה הכל אותה משפחה. משפחת ארכיאולוגים. נכון. והיא גילתה שם, למרבית הפליאה, אני מוכרח לומר שאני עמדתי שם משתאה כשראיתי את זה, יש שם מבנה מאוד מאוד גדול, שנהרס בחורבן בית ראשון, בימי נבוכדנצר, במאה השישית, אין שום ספק. אבל ביסודות של המבנה הזה ישנו מילוי קונסטרוקטיבי עזה מאוד ומלא חרסים. והחרסים האלה הם מהמאות עשירית תשיעית, בואי נאמר ככה, אני בכוונה אומר מאה עשירית תשיעית. היא אמרה מאה עשירית שלמה. אני אומר מאה עשירית תשיעית כי אני מודע לבעייתיות בהפרדה בין המאה העשירית והתשיעית. אבל מכל מקום, אלה תאריכים קדומים, אלה מבנים קדומים, ושם אלה מבנים עצומים. יש שם למשל מגדל שהתגלה עוד במאה ה-19, המגדל של וורן, שהיום לא רואים אותו, הוא מכוסה על ידי הכביש, שהוא המבנה הגדול ביותר בירושלים, מבנה מהמונומנטליים שהתגלו בארץ ישראל בכלל. עכשיו, מה אתה לומד מזה שמדובר במבנים ענקיים, מבנים מונומנטליים, שחייבת הייתה להיות איזושהי ממלכה, נכון? כאילו, מנהיג שבטי של קבוצה של אנשים שחיה באוהלים, לא יכול להרשות לעצמו לבנות כאלה מונומנטים. אין ספק, אבל פה אנחנו כבר לא מדברים על ימי דוד, אלא יותר מאוחר, זה יכול להיות או שלמה, או אולי אפילו מלכי המאה התשיעית, אבל לא מאוחר למאה התשיעית. ויש ויכוח גדול, דרך אגב, מתי יהודה בכלל עלתה על במת ההיסטוריה. החשיבות של המבנים האלה שהם בעצם בפתח של כיוון הר הבית, כלומר הם כאילו מגינים על כל האקרופוליס של ירושלים, על הר הבית. ועכשיו ישנה שאלה נוספת חשובה, מי בנה את מקדש ירושלים? בסופו של דבר, על הר המוריה, על הר הבית, שמוסיף לירושלים שטח ענק, אני מדדתי את כל ההיקף, הקונטור של גבעת עיר דוד והר הבית ביחד זה 120 דונם, זה שטח מאוד משמעותי, כבר זאת עיר גדולה מאוד. מתי הוקם המקדש? התנ"ך מייחס אותו לשלמה. האם זה נכון? פה יש נושא מחקרי מאוד מעניין, שאנחנו לא יכולים לתת לו תשובה חד משמעית, אבל צריך להסתכל גם על התוכנית של הבניין, כמו שהיא מתוארת בספר מלכים, שזו תוכנית של מבני מקדשים שידועים לנו מהעולם הכנעני, מהאלף השני לפני הספירה, וכמותם נמשכו גם לתוך המאה העשירית, תשיעית, בסוריה, אבל לא יותר מאוחר. זה א'. ב', אם לא שלמה, צריך לחשוב על מלך אחר שבנה את המקדש, כי היה מקדש בירושלים. זה ידוע בוודאות, וגם יודעים שהוא נחרב. אני חושב שאין שום ספק שהיה מקדש בירושלים והוא נהרס. כן, אז מי בנה אותו? התנ"ך לא נותן לנו שום רמז למלך אחר שעשוי היה לבנות. יש לנו סיפורים על שיקום המקדש, על שיפוצים שעברו בו, בסוף המאה התשיעית. אבל מי בנה אותו? אז אנחנו נשארים פה עם שאלה. המועמד היחידי בעיניי זה באמת אותו שלמה המסתורי, שאין לנו שום עדות אחרת לקיומו, אבל אין פתרון יותר טוב לדעתי. ויש כאן עוד נקודות נוספות. יש למשל סיפור מלכת שבא, סיפור אגדתי לכל הדעות, נכון? אבל מה הוא מספר לנו בעצם? הוא מספר לנו על קשרים עם דרום ערב. היא באה משבא, שבא זאת ממלכה ידועה לנו בדרום ערב. ואנחנו יודעים שהיו קשרים בין יהודה לבין דרום ערב, אבל הקשרים האלה התחילו רק במאה השמינית, שביעית. ואז הרבה חוקרים אמרו, אוקיי, אז יש לנו כאן סיפור מלכת שבא, שנולד על רקע הקשרים האלה בין שבא לבין יהודה במאה השמינית, שביעית. אבל בשנים האחרונות פתאום התגלו דברים חדשים. פתאום מתברר שבערב הסעודית, בנאות המדבר הגדולות של קוראיה וטיימה בצפון מזרח ערב הסעודית, כ-150 קילומטר מדרום לעקבה, זאת קוראיה וטיימה נמצאת עוד יותר דרומה, הייתה תרבות פנטסטית, נהדרת, שהתפתחה, מה שנקרא, אנחנו קוראים לה מדיינית, כאילו, התפתחה באלף השני לפני הספירה. ושבדרום ערב, באזור תימן, הייתה תרבות שקיימת כבר במאה העשירית 11 לפני הספירה. ואנחנו מוצאים בארץ חומרים שמעידים על קשרי מסחר, אפילו עם הודו, כמו קינמון למשל, שהתגלה פתאום, איפה? סביב 1000 לפני הספירה, בתל קסילה, בדור. כלומר, היו קשרי מסחר עם דרום ערב ועם המזרח הרחוק. וגם זה חייב להיות כחלק מאיזושהי ממלכה שיש לה משאבים ויכולות ואמצעים להגיע, לנהל מסחר כזה. נכון, עכשיו כל אלה הם תגליות מהשנים האחרונות שמעידות על כך שאולי
סיפור מלכת שבא, שהוא אגדה, אין שום ספק, הוא יצירה ספרותית, מאוחרת. מה שנקרא מבוסס על סיפור אמיתי. יש בו איזשהו זיכרון היסטורי, יש פה זיכרונות היסטוריים שנכנסים לתוך המסורות המקראיות, ושאנחנו יכולים לנעוץ אצבע ארכיאולוגית על נקודות ספורות, על נקודות ספציפיות במסורות האלה. אי אפשר להימלט מלשאול, מעבר לשאלה המחקרית, אתה יודע, של ארכיאולוגים שמתעסקים בזה, למה הדבר הזה הוא כל כך חשוב, לדעתך? מה המשמעות, אני יודעת, זהותית, הלאומית, לא יודעת, של השאלה הזאת, האם הייתה או לא הייתה ממלכה מאוחדת שאחריה התפצלו פה לשתי ממלכות שונות, או שתמיד היו, כמו שפינקלשטיין טוען, ממלכת ישראל, היא הייתה החזקה, הממלכה הצפונית הייתה החזקה, היא הייתה מחוברת למרחב, והייתה פה איזו ממלכונת קטנטונת יהודה, שהיא הייתה קצת יותר קרתנית כזאת ויותר בדלנית, וזה תמיד היה ככה. מה המשמעות של השאלה הזאת? כן, רק זאת שבמקרה ממלכת יהודה היא זאת שיצרה את התנ"ך. כלומר, הוא נכתב בירושלים, לכל הדעות. אלא שבסוף התקופה, במאה השביעית כנראה, ראשית, שישית, נכתבו כנראה הטיוטות הראשונות של התנ"ך. כמובן, תראי, הדעה הזאת שמייצג אותה ישראל פינקלשטיין, היא דעה שבעצם מסתכלת על ההיסטוריה בצורה לינארית. יש לנו שבטים, ארגונים שבטיים, מהם צצה ממלכה, בסופו של דבר צצה ממלכה אחת, ממלכת ישראל הצפונית, שהיא באמת יושבת על מקורות טובים הרבה יותר מאלה של יהודה, מבחינת תנאים אקולוגיים, פיזיים, קשרי מסחר, דרכים וכו'. היא בעצם הממלכה הישראלית העיקרית, לצד ממלכות טריטוריאליות אחרות שקיימות בעבר הירדן, הערים הפלישתיות וכו'. וממלכת יהודה צצה יותר מאוחר, היא בהתחלה וסלית של ישראל בעצם, במאה התשיעית, ורק לדעתו, רק עם חורבן ממלכת ישראל, אחרי 722, כששומרון נפלה, רק אז יהודה מתחילה לפרוח ולשגשג. זו תפיסה מאוד לינארית, לפי דעתי, ואולי מוצדקת, אפשר לקבל אותה, היא היום מאוד מאוד מצוטטת, ויכול להיות שהיא נכונה גם. בעיניי היא לא הכרחית. כלומר, אני חושב שאפשר להסתכל גם על התפתחות אלטרנטיבית, כמו שאמרתי קודם, שהיה בהחלט גוף קודם, כריזמטי, חשוב, שמרכזו בירושלים, הוא מתפרק, הוא מתפצל, ממלכת ישראל באמת מתפתחת כפי שמתפתחת, ממלכת יהודה מתפתחת כפי שמתפתחת, לשניהם יש אל משותף, יש מסורות משותפות, גם לגבי הזהות, אני חושב, הזהות של מי אנחנו, במידה רבה יש כאן דברים משותפים לשתי היחידות האלה. יש גם תקופות של שיתופי פעולה, נישואים פוליטיים ביניהם ועוד. ובסופו של דבר ממלכת ישראל נעלמת לאחר 150 שנה, ויהודה היא זאת שבאמת בסופו של דבר מתפתחת ומשאירה את כל המורשת העצומה הזאת. זאת בעצם הבסיס להמשך התפתחות היהדות. כן, אבל אני שואלת, מה המוטיבציה? חוץ מאשר, מוטיבציה של אנשים שרוצים להוכיח את נכונותו של המקרא, אני יכולה להבין. אבל מעבר למוטיבציה הזאת, האם בעיניך יש איזושהי חשיבות או איזושהי מוטיבציה? אני מקשיבה לניסוחים שלך ואתה אומר, זה לא משולל יסוד לחשוב שבכל זאת הייתה ממלכה מאוחדת, ואני שואלת את עצמי, למה לי זה חשוב? אני מתחברת לצורה הזאת. למה לי זה חשוב? כאילו, אתה יודע, אנחנו נמצאים היום בתקופה של, יש לא מעט אנשים שאומרים, לא, אנחנו בעצם שתי קבוצות, יש את ישראל בתל אביב, ויש את יהודה בירושלים, ואנחנו שני עמים, ויאללה בוא נחגוג את הפיצול הזה, הוא תמיד היה, הוא תמיד יהיה. מה הצורך, אני שואלת אותך, האם יש לנו איזשהו צורך להאחז בדבר הזה שהוא אולי מיתוס, אולי הוא כן היסטוריה, אולי הוא תרבות, שהיינו פעם מאוחדים, אנחנו יכולים לחזור להיות מאוחדים או להמשיך להיות מאוחדים. את שואלת אותי את השאלה הזאת לא כמדען, אלא כאזרח ישראלי, בן זמננו. ואני יכול להגיד לך
אני, כאדם חילוני, ולא לאומני ולא כלום, ואין לי שום מוטיבציה אידיאולוגית במחקרים שלי, במה שאני עושה, אני לא כך אפילו חושב על הנושא הזה. כלומר, אני מסתכל על זה כנושא מחקרי. אם יש לזה משמעויות להיום, תגידו אתם, אנשי ציבור. על אחריותכם, אתה אומר, על אחריות אני לא מתייחס לשאלה הזאת. אני יכול להגיד לך שאני אחד הראשונים שוויתרו על תקופת האבות ועל כיבוש הארץ ועל יהושע בן נון, כבר לפני 35 שנה או יותר, ולא הייתה לי שום בעיה עם זה, ואני עדיין מחזיק, בניגוד לרבים מחבריי, בתקופת השופטים, כתקופה שיש בה ישות ישראלית בהר המרכזי של ארץ ישראל, כל זמן שרבים כבר נטשו גם את זה, ואני, כמו שאומר, מחזיק בעמדה מסוימת לגבי המאה העשירית, שהיא יותר קונסרבטיבית, יותר שמרנית, אבל מבחינתי היא לא אידיאולוגית. כלומר, אני לא חושב שאצלי יש מניעים אידיאולוגיים לדבר הזה. זה כל מה שאני יכול לומר. אז אם אני מתייחסת לתיאור שלך, שבכל זאת הייתה פה ממלכה שניהלה קשרי מסחר, עם, אני יודעת, אזור תימן, ועם ערב הסעודית, ואולי הגיע עד עמק החולה וכולי, אז האם זה הגיוני לחשוב אני חוזרת רגע למודל של ירושלים שראינו מהגבעה הקטנה הזאת, שהיו בה לא הרבה אנשים יכלו לגור שם בכלל, האם הגיוני לחשוב שמציון תצא תורה? זאת אומרת שאל מול ערי בירה כמו שומרון, אם אנחנו אחר כך מדברים על הממלכה הצפונית, שומרון זאת עיר בירה, יש שם עושר, יש שם אמצעים. זה הגיוני לחשוב שהגבעה הזאת, עיר דוד, זאת הייתה הבירה של הממלכה הזאת? קודם כל, אם תרשי לי, אני רוצה לומר לך ששומרון, שיש שם באמת שרידים של ארמון יוצא מהכלל, בתקופת כנראה אחאב ומלכי ישראל המאוחרים, אנחנו עד היום לא יודעים מה גודל העיר. העיר מסביב לאקרופוליס של שומרון לא נחפרה, ואנחנו לא יודעים מה גודלה. אז אי אפשר לדעת מה גודלה של שומרון, זה א' ועוצמתה. ב' לגבי ירושלים, כמו שאמרתי, הגרעין, אם אנחנו מקבלים את ההנחה שהגרעין הוא בעיר דוד ולא בהר הבית, אז באמת הגרעין הוא עיר קטנה מאוד, אבל היא מהר מאוד מתפשטת צפונה לכיוון האופל, שזה כבר מוסיף לה שטח מאוד רציני, ואם אנחנו מקבלים את ההנחה שהמקדש נבנה כבר במאה העשירית, בימי שלמה, העיר הזאת, יחד עם הר הבית, מדובר על 120 דונם, זאת אומרת, היא יכלה כבר להיות מרכז פוליטי מאוד משמעותי. צריך לחשוב, צריך לקחת בחשבון שערים בתקופת התנ"ך היו קטנות. מגידו, למשל, מעולם לא עברה את ה-80-90 דונם בתקופת המלוכה. גת יוצאת דופן, באמת, העיר גת הגיעה ל-500 דונם, נחשבת למגלופוליס, לעיר עצומה, אבל מדובר על ערים קטנות יחסית, מספר אלפי אנשים. ואם אנחנו לוקחים בחשבון את העובדה שבתקופה הזאת היה פער, כמעט לא היו ערים בארץ ישראל במאה העשירית, כמו שאמרתי. מגידו לא קיימת, תל רחוב שאני חפרתי בעמק בית שאן, אחת הערים היחידות שהתקיימה ברציפות לאורך המאה העשירית, ה-11 העשירית תשיעית. אבל בהרבה מאוד מקומות אנחנו רואים פערים במגידו, ביוקנעם, בשילה, בשכם. פשוט המקומות האלה לא היו קיימים. כלומר, הממלכה הקטנה הזאת מירושלים, נגיד הבירה הקטנה הזאת מירושלים, לא צריך היה הרבה מלבד מערכת בריתות וחוזים והסכמים עם נגיד ראשי שבטים וכו', כדי ליצור איזשהו מבנה טריטוריאלי גדול יותר. אני לא מצפה בירושלים לראות איזושהי עיר בירה ענקית בתקופה הזאת, אף על פי שיש בה את המבנה המונומנטלי, אף יוצא מהכלל הזה, של המבנה המדורג, שמעיד בהחלט על מוקד כוח רציני, האופל, שבו מופיעים מבני ציבור משמעותיים, אולי כבר בסוף המאה העשירית, בוודאי במאה התשיעית, והמקדש, וכל מה סביבו שאנחנו לא יודעים ולא מכירים, כן? זה נשאר אניגמטי. עכשיו, אם ניקח את העדויות מחצור וגזר לפחות, בשני המקומות האלה, ונקשור אותם באמת, כמו שידין עשה לשלמה, אז מדובר על טריטוריה גדולה מאוד, כי חצור נמצאת כבר בעמק החולה. כלומר, זה בהחלט בניגוד לכל אלה שמצמצמים את הממלכה לטריטוריה מוגבלת ביותר במאה העשירית. אבל פה אנחנו צריכים עוד לחכות ולראות מה המחקר בחצור יוסיף לנו בעתיד. ימים יגידו. ימים יגידו.